I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. אז היי בנות, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. והיום אני חוזרת לכם בסרטון חדש שהוא טיפה שונה. זה בעצם הולך להיות סרטון לייפהקס. אז ישבתי וחקרתי יום אחד את האינטרנט, פינטרסט, אינסטגרם, גוגל בכללי, ומצאתי כמה טיפים ממש מעניינים ודברים שאני אישית לא ידעתי וחשבתי שיהיה ממש מגניב לשתף את זה איתכם. אל תשכחו לעקוב אחרי באינסטגרם שלי, בסנאפצ'אט שלי, להירשם לערוץ כמובן, ואני ממש מקווה שתהנו בסרטון. אז כן, בואו נתחיל. אוקיי, אז הלייפהק הראשון שלי זה בעצם איך להפוך את הנעליים שלכם ללבנות יותר, כי אני בטוחה שלכל מי שיש פה נעליים לבנות, סופרסטאר, כל הנעליים הלבנות לביניהם, יודע שמתלכלכות נורא בקלות ולנקות אותם עם מגבון זה לא ממש אופציה. אז מסתבר שאם אתם משפשפים את הנעליים עם משחת שיניים, זה אמור להוריד את הלכלוך וזה עובד, אז זה ממש מגניב. אוקיי, זה חייב להיות הלייפהק האהוב עליי. זה איך לגרום לקוקו שלכם לראות ארוך יותר. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה במקום לאסוף את הקוקו שלכם בצורה רגילה, אתם פשוט אוספים חצי מהשיער, החצי הראשון של השיער שלכם, אתם אוספים אותו למין, אני קוראת לזה קוקו נסיכה, וזה חצי קוקו כמו של אריאנה גרנדה כזה, ואת החלק שנשאר למטה אתם פשוט אוספים לעוד קוקו. אז הקוקו הראשון מסתיר את העובדה שעשיתם שני קוקויים, ואז זה נראה כאילו השיער שלכם ארוך יותר. מדהים. מדהים. הלייפהק הבא שלי הוא אחד האהובים עליי. הוא פחות לייפהק, הוא יותר כמו DIY כזה, וזה בעצם דרך נוחה יותר לשים משחת שיניים על מברשת. אם קרה לכם, ואני בטוחה שקרה לכם, שבבוקר שמתם מלא מהמשחת שיניים, ואז כזה ניסיתם לגלף את זה כזה, בדוק זה קרה לכם. אז יש דרך פשוט למנוע את זה. אתם פשוט לוקחים פקק של מכסה שנפתח כזה, כמו של קרמים וכאלה, ומדביקים את זה על המשחת שיניים עצמה, ואז זה יוצא פשוט הרבה יותר בקלות, וזה לא נמרח לכל מקום, כי החור הוא קטן כזה, וזה יוצא בדיוק בכמות שאתם צריכים. וואו, וואו, וואו. הלייפהק הבא הוא כנראה הכי שימושי פה. לכל הבנות, בנים פחות, כאילו, זה יכול לעזור גם לבנים, זה פשוט מוזר. זה לאחרי שיעור ספורט, או סתם לימים חמים, כולנו נתקלנו בדבר שנקרא בוריסים. אומייגאד, אני צריך לדבר על זה. זה קורה לכולם, זה טבעי, אבל כדי למנוע את המבוכה הרבה הזאת, מסתבר שאם לוקחים פד ושמים אותו על החולצה, הפד פשוט סופג את הזיעה וזה לא מופיע whatsoever על החולצה שלכם, וזה כאילו מה? אני באמת שואלת מי הגאון שחשב על זה. אוקיי, אני בטוחה שכולכם ראיתם את הסרטון הזה באינסטגרם של הבנות שמורחות מין כזה חומר מסביב לציפורן, ואז שמות את הלק, הן מורידות אותו, ואז זה נראה פשוט מושלם, כאילו אין טעויות בכלל. אז מסתבר שאפשר לעשות בדיוק אותו דבר עם דבק פלסטי לבן רגיל. אני ממש הופתעתי לראות את זה, זה ממש מגניב, זה עובד מצוין לכל מי שעקומה כמוני, או שפשוט לא מצליחה לשים נורמלי ביד הפחות חזקה שלה. אז זה ממש עוזר לשים לק, זה שם את זה כזה בקלות וזה ממש מגניב. אם נהנתם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ שלי, להגיב לי למטה מה חשבתם ואיזה לייפהק הכי אהוב עליכם. ואם ידעתם את אחד הלייפהקים האלה שראיתי פה בסרטון, אני אשמח שתגידו לי. אל תשכחו לעקוב אחרי בכל הרשתות החברתיות שלי, וזהו. אני אוהבת אתכם מלא, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי.